כיוון מתוחז? בוס, אני צריך, אתה מזהה אותנו, יורדים בציר לכיוון בינשפל? כן, כן, זה הוא שנסע משמאל. חיובי, אני רואה את טנק עכשיו נוסע והוא פונה עכשיו קצת שמאלה בשביל? בוס, כרגע על השביל אני בודד, מזהה? הוא נוסע עכשיו בפנייה שמאלה כזאת? חיובי. בסדר, ויש משמאלו חומה כזאת של טרסות. חיובי, תן לכל הבתים קטנה. קרסטני, יש לך זמן פנוי, עבור. אוי ואבוי, אלוהים ישמור. אוי ואבוי. 3 ב' לשם, בשלט ימינה. אוי ואבוי, וואי. קודקוד כאן לפני עבור. קודקוד יכול להיות שהוא עלה על מטען? שוב, עבור. אוי אוי. 3 ב' סע פה על הציר, 3 ב' סע על הציר שמקביל לך ונמצא ליד 1 ב'. ברגע שתגיע לצומת שיש בשלט לפני ימינה, תרד למטה, תראה את הכבד הפגוש של 3. כדאי להגיד שמפה זה נראה. קודקוד, שים לב, אני חושב שהוא עלה על מטען, אתה ראית את זה? נפגע, עבור. הכבד שנסע, נראה לי שהוא עלה על מטען, אתה ראית, אתה יודע את זה? חיובי, זה קודקוד עמוד. אני בדרך